שלום וברכה להורים יקרים ולתלמידים יקרים. היום אנחנו נדבר על הרגש אהבה. מהי אהבה? אהבה היא רגש החמים ואכפתי שאנחנו נותנים אחד לשני. היא גורמת לנו להרגיש בטוחים ומאושרים. מהי אהבה? אהבה היא הרגש דאגה של אכפתיות ותמיכה. היא עוזרת לנו להרגיש בטוחים ומאורחים. איך התלמידים מרגישים שיש להם אהבה? ילדים שמקבלים אהבה מרגישים בטוחים ומוגנים. הם יודעים שיש להם אנשים שאכפת להם מהם. איך אפשר להראות אהבה? להיות חברים ולתמוך אחד בשני, לעזור למי שצריך עזרה, להקשיב ולהיות אדיבים. איך אהבה עוזרת לנו בבית הספר? אהבה עוזרת לנו ללמוד ולהתפתח. כשיש לנו תמיכה ואכפתיות מהמורים, אנחנו מרגישים יותר בטוחים ומוכנים להתמודד עם האתגרים. כיצד אהבה מחזקת את הביטחון עצמי? כאשר תלמידים מרגישים אהובים, הם בטוחים בעצמם ויכולים להתמודד טוב יותר עם הקשיים, הן בלימודים וכן בחיים האישיים. הכי חשוב שאני אאהוב הכי את עצמי. שיר אני אוהב שוקולד ועוגות גבינה של יונתן גפן.